מקדש לאומי חדש. זה שם מאמר שכתבתי לפני אי אילו שנים. ואני נמצא פה על איזשהו גבול, על אזור הרגישות הפוליטית. אתם יודעים, היום מדברים הרבה על הדתה, ואנחנו נעסוק היום הרבה במקדש ובמשיח ובתחליפי קורבנות ובכל מיני נושאים כאלה ובמדרשי חז"ל. אז אל תחשדו בהדתה, מפני שכשפרסמתי את המאמר חטפתי שטיפה בעיתון המודיע על זה שאנשים מעלים על דעתם שהאוניברסיטה רחמנא ליצלן תהיה בית מקדש חלופי. כך שאני חוטף ריקושטים מכל הכיוונים, ומבחינתי זה בסדר גמור. אז באמת אנחנו נעסוק הרבה בתפר הזה שבין תרבות, בין תרבות ומסורת, ואנחנו נעשה את זה סביב הגיאוגרפיה של האוניברסיטה ושל הר הצופים. יש נושאים שאני לא אגע בהם, אני תכף גם אזכיר בהמשך מה, על מה אני לא אדבר. אבל בגדול זה הנושא, וכפי שהוא הוזכר אני גיאוגרף, ומה לגיאוגרף ולכל הסוגיות האלה. אז באמת הרבה שנים אני חוטא בתחום שנקרא גיאוגרפיה היסטורית, או ליתר דיוק אפילו גיאוגרפיה היסטורית תרבותית. זאת אומרת, זה גיאוגרפיה היסטורית שואלת לא רק מה קורה היום מבחינת המרחב, אלא שואלת איך הדברים התרחשו ואיך הם הגיעו עד הלום. וגיאוגרפיה היסטורית תרבותית שואלת כיצד האידאות והאידיאולוגיות של אנשים משפיעות לפעמים על המרחב יותר מאשר מעיינות ומכרות וכו', ובחירות של, בחירה של מקומות. ואנחנו נדגים את זה פה סביב הבחירה בהר הצופים. אז אם כן, זאת הייתה הקדמה להקדמה, ובואו נתקדם לכיכר הכניסה מול פתח מדעי החברה, ונאמר שם עוד כמה דברים. אנחנו מדברים על חלק מרכס גבוה שסוגר על ירושלים ממזרח ומצפון מזרח ומדרום מזרח, רכס די ארוך שמתחיל מעל עיר דוד באזור שנקרא הר המשחה, ומשתרע צפונה עד הגבעה הצרפתית. זה נראה, תתארו לעצמכם, כזה מין צורה של כיכר לחם ארוכה, כן? לא לחם פרוס, אלא לחם של פעם, כזה שלם. ועליו יש כביש, כביש קו הרכס, שאנחנו כרגע נמצאים עליו. והכביש הזה התחיל בגבעה הצרפתית, אנחנו נמצאים עכשיו על כיכר שנמצאת ממש מול הכניסה לבניין מדעי החברה, לאזור מדעי החברה. היום יש פה מחסומים, אבל בתקופת המנדט, למשל, זה היה הכביש הראשי. לא היה פה שום מחסום, זה היה הכביש הראשי שהוביל בהמשך לאוגוסטה ויקטוריה ולהר הזיתים. זה היה הכביש הראשי. והאוניברסיטה רכשה את אדמותיה משני צידי הכביש. מצד אחד הייתה אחוזה של לורד אנגלי בשם גריי היל, שממנו רכשו חלק מהקרקע, ומצד מערב היו עוד קרקעות שעליהן הוקמו הספרייה הלאומית ובניין המכון למדעי היהדות, שאנחנו נראה את הבניינים ההיסטוריים בהמשך. אז אתם יכולים לתאר לעצמכם שפה יש איזשהו כביש ראשי, לא איפה שהאוטובוס פנה פה ימינה, המשיך ישר, ונגיד בתקופת המאורעות רכבים, מסעיות שהיו יכולות להיות חשודות כמסעיות נפץ, והיו דברים מעולם, היו צריכות לעבור פה. והיה צריך לקבל אישור לבדוק רכבים, לעשות את כל הפעולות האלה. אז זאת הטופוגרפיה בעצם של ההר, כביש ראשי שעובר על גב כיכר הלחם וממשיך דרומה עד אזור הר הזיתים ועטור, אזור בית הקברות של הר הזיתים. זאת הטופוגרפיה הבסיסית של הסיפור שלנו, ובאמת בגלל שמדובר ברצף אחד, לא היה תמיד ברור איפה מסתיים הר הזיתים ואיפה מתחיל הר הצופים. אפילו אנחנו נראה, נמצא באותו הר, בכל מיני מקומות, קצת בלבול. אמנם יש מוקפים ויש רכס, זאת אומרת, יש חלוקה, אפשר לראות בצורה, בטופוגרפיה אפשר כן לראות, אבל אנחנו נראה באחד המכתבים שאני אקריא בהמשך, איך שאנשים בעצם לא ידעו מה זה ההר הזה, שקראו לו גם בלטינית, הסקופוס, ככה קורא לו יוסף בן מתתיהו. אז איפה בדיוק המקום הזה מתחיל, והאם זה באמת פה, או קצת יותר צפונה, באזור הגבעה הצרפתית? אלה שאלות טופוגרפיות היסטוריות מעניינות,
לא לנקודת השמש הזאת. מה שאני רוצה להראות לכם פה בכיכר, הכיכר הזאת היא כיכר יחסית חדשה. עוד נקודה, שאחרי 1967 היה ברור שרוצים לאחד את שני החלקים של האוניברסיטה, ואז ביצעו תוכנית שכבר הייתה קיימת בתקופת המנדט, וזה לעשות כביש עוקף. ואז הכביש פונה פה ימינה, הכביש הראשי, ומתפתל בהתאם לטופוגרפיה, ואז הוא חוזר לציר הראשי אחרי שעוברים את אזור האוניברסיטה, חוזר לציר הראשי של גב ההר, של גב הרכס, ומתחבר עם אזור אוגוסטה ויקטוריה. אז לאחרונה בנו פה כיכר, וכיכר יפה, וגם עשו פה איזשהו קיר מהצד השני, אנחנו תכף נעבור אליו, שנקרא קיר המייסדים, שמראה קצת את מייסדי האוניברסיטה. אבל מה שאני רוצה להראות לכם פה, אתם רואים שהקיר הזה הוא קיר כזה, יש פה ארבעה קירות מסביב שרוצים לייעד כל קיר למשהו, אבל אז הסתבר שעשו איזו שאיפה של התכנונית קטנה. בואו נעבור לפה אחורה. בואו תתקרבו עוד שכולם יוכלו לראות את השלט הזה. חברים, בואו תתקרבו אליי קצת, אבל לא להסתיר את השלט. תכף אתם תראו, הוא נמצא בעוד... אם כן, אחרי מאבק של הרבה שנים, קבוצה של יוצאי יחידת מצוף, שהייתה היחידה הסודית שהחזיקה באופן קבוע, חוץ מהשוטרים, סו קול, המתחלפים, שהתחלפו אחת לחודש בשיירה שעלתה פעם בשבועיים להר הצופים, הם היו הכוח הקבוע שהחזיק את הר הצופים, מודיעין והתחמשות וכל מה שכרוך בלהחזיק מובלט, שאני לא, כפי שאמרתי, אחד הדברים שאני לא ארחיב עליה, כתבתי לאחרונה מאמר על הנושא הזה בקתדרה, על הזיקה להר הצופים בין 48 ל-1967, מי שרוצה יוכל לקרוא שם, עשיתי לא מזמן יום השתלמות למורי דרך סביב הנושא הזה. אז אחרי מאמצים גדולים הם קיבלו אישור להעמיד פה את השלט הנצחה הקטן הזה, ואחרי שהם סיימו זמן קצר אחרי שצמצום, בונים להם את הקיר הזה שמסתיר את השלט הזה. אז אל דאגה, יש לעניין הזה פתרון. ומה הפתרון? במקום להעביר את השלט, מה עשו? שכפלו אותו. אז בואו נצא החוצה ותראו שהוא נמצא פה שוב. אז הנה אתם יכולים לראות פה שוב את אותו טקסט. אתם יכולים לראות את אותו טקסט, אבל הפעם גם פיצו אותם ושמו את אחד מהתצלומים ששימשו את התצפיות של... יכול להיות שזה מבניין, יכול להיות שזה מבניין נוטרדם, משהו כזה. ויש פה רצף, חיבור, רצף של עשרות צילומים שחיברו אותם לרצף כזה, ונותן לנו את התמונה של הרכס שאני מדבר עליו. חשוב שזה צולם מנוטרדם. בבקשה? חשוב שזה צולם מנוטרדם. גם לפי הזווית זה נראה ככה. בכל אופן, זה פה שילוב של הרבה הרבה צילומים, שככה זה יוצא אחד בכל ה... למרות שזה... זה לא מהסמלה של גירי רגב? מה? זה לא מהסמלה של גירי רגב? תשאל אותה, יכול להיות. אבל בכל אופן אתם יכולים לראות פה את מה שדיברנו עליו, את הרכס, שמשתרע מהגבעה הצרפתית, ועד אוגוסטה ויקטוריה. בעצם זה חצי מכל המרחב של הר הזיתים, כי מאוגוסטה ויקטוריה עד מלון שבע הקשתות, יש לנו עוד כברת דרך דומה. אבל מה שאנחנו יכולים לראות פה זה באמת את האתרים הרלוונטיים והחשובים לתקופה שבין 48 ל-67, אבל גם לפני כן. ואולי באמת נזכיר אותם פה ככה בקצרה. אז באמת אם אנחנו נתחיל, הקצה הצפוני, זה הפוך בדיוק, שם, אז תהפכו את ה... תלמדו את זה הפוך. אז יש לנו את הגבעה הצרפתית שהייתה בין 48 ל-67 מוצב ירדני, אחד משלושה מוצבים, גבעה צרפתית, גבעת המבטר וגבעת התחמושת, כן, שלושה מוצבים שבעצם הפריעו
הם אלה שהפריעו לחבור אל הר הצופים. וכשאם רוצים לחבור אל הר הצופים, אז צריך קודם כל לשלוט על שלושת המוצבים או שלושת הגבעות האלה. אז זאת הגבעה הצרפתית. בהמשך, היום הכביש עולה מפה, פה נמצא היום מלון היאט, לא, איך קוראים לו היום? דן. מלון דן. מה כתוב? מוצב מה? מוצב הכביש. כן, פה פחות או יותר... זה שלנו? כן. זה שלנו? בית הקברות... זה שלנו? מוצב הכביש הוא שלנו? לא, לא, לא. אתה יודע? השטח, יכול להיות בעצם, אני לא בטוח. שטח המובלעת הישראלית הסתיים בקצה הצפוני פה, פחות או יותר, קצת מצפון לבית הקברות האנגלי, שנמצא פה ממש אחרי בית החולים הדסה. כן, ודרך אגב, מי שאוהב טקסים יפים, מחר התאריך הוא 11/11, וכל שנה ב-11/11 נערך בכל העולם, בכל האימפריה הבריטית, נערך טקס אזכרה לחללי האימפריה. יהיה ברמלה מחר פה בבית הקברות הצבאי, מי שבמקרה פה בסביבה. טקס מאוד מרשים, נעשה בהדרת קודש, כאילו למרות שזה 100 שנה, בואו נאמר ממלחמת העולם הראשונה, זה נעשה בהדרת קודש, כאילו שהאלמנות והיתומים נמצאים באותו רגע ממש בבית הקברות. טקס מאוד מכובד, וזה אחד הדברים שראויים לשבח מצד הממלכה הבריטית, שמקפידה מאוד בכל רחבי העולם האימפריאלי לשמר את בתי הקברות, לטפח אותם, להשקיע המון המון גננות ונוי, ומי שיהיה לו זמן אחרי הסיור, מוזמן לעשות אפילו סיבוב קצר. אז כפי שאמרתי לכם, זה נושא לסיור אחר שקשור באותה עטיפה. אבל בואו נמשיך ככה, אז יש לנו את בית הקברות, יש לנו את בית החולים הדסה, שנחנך בשנת 1938. מה זה מלון הברושים? בבקשה? מלון הברושים. מלבן. אני לא רוצה להיכנס לזה, כפי שאמרתי, אנחנו לא נצא מזה, יש פה המון סיפורים, אבל זה הכל שמות קוד שהיו ליחידה שהייתה פה, לגבי כל מיני, פשוט כל הכותרות זה כותרות שהם עשו בזמנו. אבל מה שאני רוצה להזכיר זה דברים שאנחנו נראה היום, ולכן, אז אזור בית החולים הדסה, בית החולים הדסה, שצמוד אליו היה אמור להיפתח בית הספר לרפואה, הוא היה צריך להיות בית חולים אוניברסיטאי, הוא נחנך בשנת 1938, ממש ביצועה של תקופת המאורעות 36-39, וכבר אז התבררה הבעייתיות של להגיע אל הר הצופים, שהר הצופים נמצא במקום הלא נכון, מה שנקרא, הוא היה צריך להיות יותר לכיוון מרכז העיר, והוא נמצא מעבר לקווים. הרכס המרכזי, הגבעה המרכזית שאנחנו רואים פה, זה הרכס שבו בעצם קמה האוניברסיטה. אתם יכולים לראות שם את בניין הספרייה הלאומית בולט, ומשמאלו את בניין רוזנבלום. איפה המגדל שלנו? המגדל הוא קם אחרי 67. כן, אבל איפה הוא בתמונה? איפה הוא צריך להיות בתמונה? מאחורי החורשה. אתה רואה שם איפה ש... חורשה? הוא נמצא ממש... אז אנחנו רואים את הספרייה הלאומית, כן? בניין בולט, ואם אתם יכולים לראות בחלק השמאלי שלו, אני מצביע עכשיו עם המצביע, יש כיפה לבנה שהיא קצת נעלמת על רקע השמיים. ומשמאלו בניין רוזנבלום למדעי היהדות. שני הבניינים האלה קיימים היום, והם משמשים לפקולטה למשפטים. היום זה הפקולטה למשפטים. פעם דרכתי את הסגל של הפקולטה למשפטים, והם ממש לא ידעו מה ההיסטוריה של הבניינים. הם ידעו הרבה במשפט, אבל את ההיסטוריה של הבניינים שהם נמצאים הם לא כל כך הכירו. שמי היה הרעיון לבנות במזרח העיר? מה? שמי היה הרעיון לבנות בצורה כזו בודדת במזרח העיר? אז זה בדיוק הנושא של הסיור. שאלת מיליון הדולר. אתם רואים פה הוקף, פה מה שנקרא בית השידור, זה שימש כמכון למדעי היהדות תקופה מסוימת. כל הגבעה הזאת הייתה גבעה שנקנתה על ידי לורד אנגלי בשם גריי היל בסוף המאה ה-19, נחזור לזה בהמשך.
אתם רואים פה הוקף, ואז אנחנו רואים פה את חורשה ואת אוגוסטה ויקטוריה, כן? נקרא על שם אשתו של וילהלם השני, כן? נקרא הוספיס או מבראה, בלשון תקופת המנדט. ובעצם גם אוגוסטה ויקטוריה הייתה שטח, חלק מהמובלעת, רק בשליטה ירדנית. אז זה בעצם הסיכום קצר של הרכס. אנחנו נתמקד בגבעה הזאת, הסיור שלנו, ובאמת אנחנו ננסה לעסוק בשאלה למה בחרו את המקום המבודד יחסית הזה כדי להקים את האוניברסיטה העברית ולא מקומות יותר מרכזיים ויותר נגישים וכדומה. גם היישובים בנגב הם מבודדים. בבקשה? איפה השיירות עלו? השיירות, לא רואים פה. שער מנדלבאום נמצא פה איפשהו. שייח' ג'ראח. הכביש חבר להר הצופים פה בנקודה הזאת. ומכאן, כאן, עד לכאן הירדנים, הליגיון הירדני והבריטים ליוו את השערה, כאן הייתה המתנה שלהם ונכנסו רק הכוחות הישראלים, פרקו מה שפרקו, בלי שעין זרה תראה אותם, ואז והחליפו את משמר החיילים, מחצית מהחיילים כל פעם נכנסה את זה. אז האסון שיירת הדסה קרה שם? שיירת הדסה זה עוד לפני השיירות, שיירת הדסה זה סיפור אחר, אבל זה כן, זה גם באותו כביש. כמו שחזרה. ותראו איך אתם מפתים אותי לדבר על סיור אחר. הגן הבוטני היה קיים? אז זהו, אנחנו נגיע לגן הבוטני, נספר את כל סיפורי הגן הבוטני. אז זהו, פה אנחנו עוצרים את הנושא של תקופת המובלעת. אם עמית ילחץ עליי בלחץ המספיק חזק, אז אולי פעם נעשה סיור על הנושא של המובלעת ותקופות אחרות, בכלל על רכס הר הצופים. עכשיו אנחנו עושים אחורה פנה וחוצים פה את ה... שאלה אחת, הזכרת שלוש מגדלים, שלושה אתם יודעים, אצלי כיכר לחם זה משהו כזה ארוך וזה שהיו בוצעים אותו פעם, פה כיכר זה משהו עגול. כן, אז פשוט נתתי דימוי לרכס של הר הצופים והר הזיתים. בגט. לא, אז הטופוגרפיה של זה היא יותר מבגט. אוקיי, אז במסגרת הנצחות וצורך להעריך את מעשי אבותינו, אז החליטה האוניברסיטה באמת להקים פה את קיר המייסדים, וזה ניתן לנו אפשרות לעבור בצורה מהירה, שלפני שאנחנו נגיע לדיון בשאלה, למה בעצם האוניברסיטה בחרה את המקום הבעייתי הזה, מי היו בכלל האנשים שחקרו את רעיון האוניברסיטה? אז לפי הסדר, אנחנו רואים פה את האדם, שני אנשים עם זקן, אבל חסר להם רק האחריים, זה הכובע. מי זה האיש השמאלי? האיש השמאלי הוא היה פרופסור למתמטיקה מאוניברסיטת היידלברג בגרמניה, שהיה עסוק בקריירה המתמטיקאית שלו עד שיום אחד הוא התחבר לתנועה הציונית, והוא משפיע כמעט על כולנו באופן מאוד מעניין עד היום. אתם יודעים איך? הוא הגה שני רעיונות. קרן קיימת. הרעיון הראשון היה רעיון הקרן הקיימת. עכשיו, רוב ניכר של חלק נכבד של קרקעות המדינה, גם אלה שהיו רכוש נפקדים, הועברו על שם קרן קיימת, ומי שלא גר בטאבו-טאבו, כמו רחובותים למשל, כן, חלק גדול מהיישובים והערים הם על אדמות שהן בעצם רשומות על שם קק"ל. אז הרעיון שלו היה שכל האדמות הלאום יהיו על שם הלאום, ורק יחקירו אותם ל-49 או ל-99 שנה, שחושבים שזה המון זמן, ופתאום יש מקומות בירושלים שמגלים שאוטוטו ה-99
גם נגמר באיזשהו שלב, וצריך למצוא פתרונות. אז זה צבי הרמן שפירה, והוא גם הגה את רעיון האוניברסיטה העברית, ונספר עליו בהמשך. בשנת 1902 חברו עוד שלושה מלומדים, שזה מרטין בובר, שהיה מתחום מדעי היהדות, פייבל, שהיה גם כן מתמטיקאי, וחיים ויצמן, והם הגו רעיון להקים מכללה עברית בארץ ישראל, והם אפילו הציעו לקרוא לה יבנה. למה יבנה? יבנה וחכמיה. כן? א', יבנה וחכמיה, אבל אתם יודעים שיש קורס שנקרא מירושלים ליבנה. אבל הם הגו את הרעיון מיבנה חזרה לירושלים, אבל במתכונת יבנה. לחזור במתכונת יבנה, זאת אומרת, מבית המקדש לבית המדרש, מסנדרים. אבל להעביר את בית המדרש חזרה לירושלים, לאיזשהו מקום, כלומר, להעביר את המקדש איזושהי מטמורפוזה מסוימת. אז זה היה 1902, בית ספר יהודי גבוה, ב-1913 בעצם מתקבלת זה השותף שלו, פייבל. ב-1913, בקונגרס הציוני, על ידי חיים ויצמן ואוסישקין, מתקבלת ההחלטה האופרטיבית להקים אוניברסיטה העברית. אז חיים ויצמן הוא אחד מהמייסדים. ב-1923, אלברט איינשטיין, שסירב להצעה להיות נשיא האוניברסיטה העברית, אבל הוא הסכים לבוא לתת את ההרצאה המדעית הראשונה, את הרצאת הפתיחה, והוא נתן אותה פה על הר הצופים בשנת 1923. בשפה הצרפתית. דרך אגב, הוא פתח וגמגם כמה מילים בעברית והתנצל שהוא לא יודע מספיק טוב עברית. הוא יודע הרבה על תורת היחסות, אבל עברית הוא לא ידע, ולכן הוא נשא את ההרצאה הצרפתית. והנגיד הראשון של האוניברסיטה בנושאים, צבי דלג מגנס, ציוני אמריקאי, רב רפורמי, אוהד גדול של הציונות ותלמיד חכם עצום, שהגיע לזמן והגיע להיות נגיד האוניברסיטה. ובסופו של דבר, נעשה הוא וחיים ויצמן קצת צהובים זה לזה, כמו שקורה לפעמים, וחיים ויצמן פרש לרחובות, הקים את מכון זיו, שאחר כך הפך להיות מכון ויצמן. הוא התנגד להקמת המדינה, אגב. הוא התנגד להקמת מדינה, לא המדינה, הוא התנגד להקמת מדינות. הוא טען שהרוח יותר חזקה הוא היה פציפיסט. בקיצור, הוא היה בחברות מעניין. בואו נעבור לצל ונתחיל. מגנס, כן. הספרייה הלאומית פה זה במקווה. על שם מונטגיו למפורט. אנחנו ניכנס לשטח האוניברסיטה ונשב שם וניתן קצת רקע ל... למה נבחר הרצופים כמיקרו? כשאנחנו מדברים על הקמת האוניברסיטה העברית, על תולדות הקמת האוניברסיטה העברית, צריכים לזכור שמתחברים פה שני תהליכים, שני צירים היסטוריים שלא בהכרח היו קשורים זה לזה, כמובן שהם היו קשורים, אבל לא תמיד צמודים זה לזה. האחד היה בעיית היהודים בעת החדשה. אתם יודעים שאחרי שהתחילו לדבר על אמנסיפציה ושוויון זכויות ליהודים בכל ארצות מגוריהם, בעיקר באירופה, התחילו, כמובן נפתחו הרבה אפשרויות, אוניברסיטאות, ואז מי שהתנפל על האפשרות הזאת זה כמובן עם שהיה צמא דעת, אוהב ספר, אוהב לימוד, והאוניברסיטאות התמלאו ביהודים. וגם זה, וגם ההצלחה הכלכלית של היהודים, התחילה לגרום לתגובת נגד ולאנטישמיות מודרנית. אחד הביטויים שלה היה הטענה שהיהודים האלה בעצם תופסים לנו את כל המקומות באוניברסיטאות. הם רוב הרבה יותר מהחלקם באוכלוסייה הם הסטודנטים, מה שיותר גרוע בקרב המרצים, הם שם אחוז ניכר, ולא צריך לקבל, ואז
הופיעה גזרה שנקראה נומרוס קלאוזוס, זאת אומרת ההגבלה המספרית של היהודים, שאמרו בוא ניתן להם לפי הפרופורציה, לפי האחוז שלהם באוכלוסייה מקום, בבקשה, עד שנקרא שוויון שוויון, אבל לא שהם יפריעו לאחרים. ברור שזאת לא הייתה טענה, לא באמת הם הפריעו לאף אחד להתקבל, אלא פשוט זאת הייתה מין, זאת הייתה סוג של טענה שגרמה לכך שבאמת כל העם, העולם היהודי נכנס ללחץ. לא רק בגלל עצם השאלה של, שכל אמא יהודיה רצתה שהבן שלה יהיה רופא או עורך דין או, או אפילו פיזיקאי הייתה מוכנה לקבל, אבל החשש היה שמי שלא הולך לאוניברסיטה, לאן הוא הולך? לצבא. זאת אומרת, הוא נדרש להיות בגיוס. זאת אומרת, האוניברסיטאות היו גם סוג של מפלט מפני גיוס. והאמת ניתנת לאמר שיהודים לא, גם לא אהבו את הגיוס, ובכל זאת זה לא היה, זה לא כמו היום שאתה יוצא כל סופש הביתה. גם התנאים היו מאוד קשים, וגם במיוחד ליהודים שרצו איכשהו לשמור על, הם סבלו מאוד וגם חששו, היה מדובר על מלחמות שפרצו מדי פעם בין מדינות, והיה ברור שיהודים יהיו בשני הצדדים, וכן, ויהודים איפה שנמצאים הם משתדלים להצטיין, אז היו כל מיני גנרל שיפים יהודים, ופתאום הם מוצאים את עצמם בחזית, במלחמת חפירות אחד מול השני. בקיצור, כמה צעקה גדולה על העניין הזה של איך זה, מה נעשה בלי אוניברסיטה. ואז התחילו לעלות כל מיני רעיונות על הקמת אוניברסיטה יהודית, אוניברסיטה ליהודים. לא, זה היה ציר אחד. הציר השני היה הציר של הלאומיות. במסגרת העולם המתחדש, תנועת ההשכלה, התנועות הלאומיות, אז גם מתחילים להתעורר חובבי ציון, דתיים ושאינם דתיים, ומתחילים לדבר על התחדשות הלאומיות העברית בארץ ישראל, להקים חזרה לארץ, ובמסגרת זאת כמובן עולה הרעיון של הקמת חברה חדשה בארץ ישראל וחברה חדשה מודרנית, כמובן כוללת אוניברסיטה. עכשיו תשימו לב שלא קוראים לאוניברסיטה את האוניברסיטה היהודית בירושלים, אלא האוניברסיטה העברית בירושלים. זאת אומרת, הדגש הוא פה לאומי על חידוש, על לחזור לשפה העברית. עכשיו, שפה שהיא לא הייתה בשפה מדעית, לך תדבר על פיזיקה, מתמטיקה, רפואה, והכל בעברית. ומאוד הדגישו את העניין הזה, את החשיבות של לחזור להחיות ולחדש את השפה העברית. אז יש, אז, ואחד הדברים שאמרו שחשוב להקים כדי להקים חברה מודרנית בארץ ישראל, כאמרו, זה אוניברסיטה שבה היא תבטא גם את הלאומיות, גם תחקור את העבר, תחקור את השפות השמיות, תחקור את התנ"ך וספרות חז"ל. כל הדברים האלה נמצאים על הציר הלאומי. ואז באים אנשים כמו חיים ויצמן, ואומרים בשנת 1903, בואו נחבר את שני הרעיונות האלה, כן? ונקים, באמת, בהתחלה הוא קורא לזה בית ספר יהודי גבוה. אבל אולי נחזור רגע לפני כן להולדתו של הרעיון, ממש עם הולדת החובבי ציון והתנועה הלאומית. אנחנו מדברים על שנת 1882, שידועה כראשית העלייה הראשונה, נכון? אה? אני צודק? 1882, ואז כותב אותו פרופסור למתמטיקה שפירא, צבי הרמן שפירא, כותב מכתב בעיתון המליץ, וכותב שכחלק מהתחייה היהודית חייבים להקים בירושלים מוסד גבוה, אוניברסיטה. ואז בגיליון הבא קוטלים אותו, אומרים לו, אתה הוזה, אתה לא יודע שבירושלים אפילו ניסו להקים בית ספר למה לבנות והחרימו, זה יישוב ישן, זה נוצרים, זה כן, עיר דתית של שלוש הדתות, איפה תהיה תכניס שם? אם כבר להקים משהו כזה, בוא נקים אותו בראשון לציון, במושבות החדשות, באזור של היהדות של התנועה הלאומית המתחדשת, לא ביישוב הישן, לא מתאים בירושלים, משהו כזה דבר.
והוא כתב שירושלים חשיבות, בקיצור זה היה כאילו, הוא זרק מה שנקרא את בלון הניסוי הראשון לגבי הנושא של להקים דווקא כמו שהמרכז היהודי הגדול, שם להקים את האוניברסיטה. אז חולף דור, כן, עד 1903, ואז מגיעה הקבוצה הזאת של ויצמן ופייבל ובובר, וגם הם חוזרים על הרעיון הזה שצריך להקים אוניברסיטה לעם היהודי. וכמובן, איפה הם אומרים שצריך להקים את האוניברסיטה הזאת? איפה? בבאזל. כי באזל זה מקום ניטרלי שכל היהודים קל להם להגיע אליו. ואם לא יסתדר בבאזל, אלטרנטיבה שנייה, להקים את זה בלונדון. והאפשרות השלישית, נחשוב על ירושלים. זאת אומרת, הם הציעו שלוש אלטרנטיבות בספר שלהם שהם כותבים, שהכותרת שלו היא בית ספר יהודי גבוה לפני רושיסקין, מה? ויצמן, בובר ופייבל. והם אומרים, באזל או לונדון או ירושלים. אבל כמובן שירושלים זו אוטופיה, אבל היא אוטופיה בהחלט מדגדגת נעים, אם נצליח לקיים אותה. אבל אם להיות ריאליסט, אז הם אמרו, באזל ולונדון נראה לנו יותר מעשי, כדי לפתור בעיה מיידית של אלפי סטודנטים יהודים שצמאים ללמוד ולא מוצאים מקומות באוניברסיטה, הם מומחים גדולים, מרצים שנזרקים החוצה, לא נקלטים בהשכלה הגבוהה בארצותיהם. אז זה 1903. עוברות עוד 10 שנים עד 1913, ואז למעשה מגיע מבשילים התנאים שנה לפני מלחמת העולם הראשונה, לפני התחלת מלחמת העולם הראשונה, ואז למעשה באים שני אישים מראשי התנועה הציונית של אז, חיים ויצמן ומנחם אוסישקין, והם רוצים להעביר בקונגרס החלטה אופרטיבית לתקצב הקמת אוניברסיטה בירושלים. ומעניין לקרוא ולהקריא קטע קצר מהנאום של ויצמן ואוסישקין באותו קונגרס, כדי לראות... איפה היה הקונגרס? הקונגרס היה גם בבאזל, אם אני זוכר נכון, הוא היה בשוויץ. אחד המקומות, הקונגרס, הוא היה ביולי 1913, כלומר יולי זה יוצא חודש אב, כן? חודש אב של שנת תרע"ג. ומעניין לקרוא למשל, את, כמו שאמרתי, את נאומו של למשל של מנחם אוסישקין. באותו... באיזה שפה הוא נאם? הוא נאם בעברית. ובאותו קונגרס הוא כותב כך, הוא אומר כך, אני מצטט מתוך מאמר של יאיר פז שמצטט מתוך ספר אחר. בתשיעי לאב שנה זו תמלנה 2500 שנה למיום שבא צר ואויב אל הקודש והחריב את מקדשנו. לפני 2500 שנה חרב מקדשנו הלאומי, היכל אדוני אשר על הר המוריה. עתה אנו באים מלאים אמונה ותקווה לבנות מקדש לאומי חדש, את היכל החוכמה והמדע על הר ציון. להיכל זה אנו נושאים כולנו את נפשותינו מהיום הזה, והוא ייבנה, כן יהי רצון. זאת אומרת, יש לנו נאום חצי דתי, ושימו לב איזה מושגים הוא מכניס לנאום שלו. קודם כל הוא עושה חיבור ישיר בין מה שקרה לפני 2500 שנה, שחרב מקדשנו למה 2500 ולא 2000? הראשון. בעצם ברוב התרבות האירופאית לא התייחסו למקדש של הורדוס, כי הוא היה ככה לא מקובל גם אצל הנוצרים וגם כנראה אצל, בהשפעה אצל היהודים, אלא כל הזמן דיברו על מקדש שלמה. כן, ומקדש שלמה שחרב, זה, אז מדברים פה על 2500 שנה, חרב, אז בכל אופן הוא קורא לזה מקדשנו הלאומי, כן, היכל אדוני אשר על הר המוריה, כן, הוא מדגיש הר המוריה. עתה אנו באים מלאים אמונה ותקווה לבנות מה? מקדש לאומי חדש,
את היכל החוכמה והמדע, ואיפה אנחנו נבנה אותו? על הר. על איזה הר? ציון. על הר ציון. איפה זה הר ציון? אתם מצביעים שם, אבל אנחנו... נראו, הר ציון זה לא איפה שהיום אנחנו מסתובבים שם, קבר דוד המלך, הדורמציו. כן, זה, אנחנו קוראים לזה היום, זה הכינוי הר ציון. הר ציון זה מטאפורה, זה כינוי כללי לירושלים, להר המוריה, שם נרדף. כן, הר של ציון. אבל בשביל יהודי העולם והמסורת, הר ציון זה הר ירושלים. אבל בכל אופן זה הר. כלומר, את האוניברסיטה צריכים להקים לא במישור ולא באוקף ולא בעמק חס וחלילה, אלא על הר. זה נתון טופוגרפי ראשון. זה הר הזה צריך להיות לו שם ומסורת, כן? זה הר ציון. למה הוא צריך להיות על הר ציון? כי הוא בעצם המקדש החדש. האוניברסיטה היא המקדש החדש. לא אני אומר את זה, אומר את זה מנחם מוסישקין. בנאום שלו לפני קונגרס עם צירים דתיים, חילוניים וזה, הוא מדבר באופן גלוי והוא מסיים את זה כן יהי, כן, כמו שמסיימים תפילה. אז זה נאום אחד. עכשיו באופן מעניין, חיים ויצמן מתנבא בלשון דומה, נושא נאום די דומה בלשון שלו, אבל מה שיותר מעניין, שיש לנו אפשרות שחיים ויצמן, לפני הנאום, כותב מכתב לאשתו, לוורה ויצמן, והוא משתף אותה עם הלבטים שלו לקראת הנאום שהוא צריך לצאת בקונגרס. ואני מקריא פה מתוך מכתב שהוא כותב לוורה. התעורר בי רגש של אחריות גדולה לגבי ההרצאה שעליי להכין לקונגרס. אני מדלג. נכון הדבר שלאוניברסיטה העברית ולקבר ישו אין מקום כמעט בכפיפה אחת, אבל איננו יכולים לוותר על ירושלים. יש להסתכן. זוהי הסיסמה היחידה העשויה כעת לדעתי לעורר הד. האוניברסיטה העברית, המכתב נכתב ביידיש וכאן עובר לגרמנית. Der Zions Universität auf dem Berg Zion, בתרגום לעברית, אוניברסיטת ציון על הר ציון, וכאן הוא חוזר לעברית, הבית השלישי. זאת אומרת, אם אני אקרא את זה ברצף, זוהי הסיסמה היחידה שהיה כעת לדעתי לעורר עד. אוניברסיטת ציון על הר ציון, הבית השלישי. לא אני, חיים ויצמן. כן, זאת אומרת, גם מוסישקין וגם ויצמן מקשרים בין מקדש לאוניברסיטה, קוראים לאוניברסיטה הבית השלישי, ואיפה נקים אותה? על הר? על איזה הר? הר ציון. זאת אומרת, הנה אתם רואים שני אישים מרכזיים שמדברים על הר, על להקים את האוניברסיטה כמקדש חדש, על הר ציון. הם הצליחו להעביר את ההחלטה או לא? כן. הצליחו בגדול, הייתה הסכמה פה אחד, כולל הקצבה, ומהשלב הזה עוברים ל... שלב האופרטיבי. ומהו? מקום. לחפש את הר ציון בירושלים. איפה הר ציון הזה נמצא? הר ציון תפוס, בתי קברות פרוטסטנטים וקתולים ומבנים מוסלמים ונוצרים וזה, וקבר דוד המלך לפי המסורת, ואין שם מקום לאוניברסיטה כמובן. אז צריך לחפש מקום. וזה בעצם השאלה שכרגע עומדת בפני פרנסי האוניברסיטה, למצוא את ההר האולטימטיבי שעונה על המטאפורה הזאת של אוניברסיטת ציון על הר ציון הבית השלישי. אז זה בעצם מוביל אותנו לשאלה איך בחרו בהר הצופים, או איך בכלל מגילה את הר הצופים. אשאל אתכם שאלה, מה אנחנו יודעים, מה קרה מבחינה היסטורית, מה קרה פה על הר הצופים? פה היו משרות. יש איזה הזכור על משואות, כן? מה עוד קרה? איפה נזכר הר הצופים בתנ"ך, מישהו יודע? איפה נזכר בתנ"ך? נרד אבשלום. לא הר המשחר, המשחר זה מדרום. לא הר הזיתים, הר הצופים, איפה נזכר בתנ"ך? אתם צודקים, הוא לא נזכר בתנ"ך. איפה נזכר בספרות חז"ל? חז"ל זה הנוסף. רבי עקיבא רואה צופה על הר הבית. רבי עקיבא, מה עוד? סיפור על רבי עקיבא שצופה, מה עוד? הסיפור על רבי יוחנן בן זכאי,
מכירים את הסיפור? אספר לך אותו למי שלא מכיר. רבי יוחנן בן זכאי היה מחשובי הרבנים בירושלים, אבל הוא כבר ראה בתקופת המצור מי היה פה המצביא שיצר על ירושלים. אספסיאנוס. אספסיאנוס, איפה אספסיאנוס קובע את המחנה שלו? כאן, על הר הצופים. ורבן יוחנן בן זכאי מבין שירושלים הולכת להיחרב. יש מלחמת אחים, הסיפור לא נראה טוב, והוא מחליט לעשות מעשה. מה המעשה שהוא מחליט לעשות? הוא רוצה להיפגש עם אספסיאנוס. עכשיו היה לו אחיין, שאחד מברית הבריונים של אז, גיורא אולי, אני לא זוכר אם אני מדייק בשם, והוא פונה אליו ואומר לו, תשמע, אני רוצה שתסדר לי פגישה, הרי המצור היה כפול, לא רק שהרומאים צערו, גם הקנאים לא נתנו ליהודים לברוח מהעיר, כזה, אם היו בורחים מהעיר, העיר הייתה ישר נופלת, זאת אומרת, הם גם מנעו יציאה של אנשים מהעיר, זה הייתה חלק מהאסטרטגיה של הקנאים, ולכן, למי היו נותנים לצאת מהעיר? רק למתים, לקבור אותם, ואז רבן יוחנן בן זכאי אומר, אני רוצה שתוציא אותי מהעיר, אני רוצה לעלות להר הצופים לפגישה עם אספסיאנוס. הוא אומר לו, אתה יודע, דוד, שאי אפשר להוציא אנשים, רק מתים מוצאים. אז הוא אומר, טוב, תכניס אותי לארון מתים ותוציא אותי מהעיר. אז הוא אומר לו, את התרגיל הזה כולם מכירים, אתה יודע מה עושים כשמוציאים מת מהעיר כדי לוודא שהוא מת? מה עושים? דוקרים כל אחד בחרב כדי שלא יעשה תרגילים, ואם הוא לא היה מת, אז מעכשיו הוא מת. אז הוא אומר, טוב, תוציא אותי, וכשתגיעו לשומרים, תגידו לו, זה הרב יוחנן בן זכאי, מה, יגידו, אתם דוקרים את הרב הראשי, את הרב החשוב הזה? בקיצור, בצורה כזאת הצליח לפי האגדה לצאת מירושלים, יוצא מירושלים, ואחרי שמביאים אותו להר הזיתים, הוא קם, מנער את האבק והתחריכים מעליו, ופוסע ברגל מהר הזיתים להר הצופים, ומגיע למחנה של אספסיאנוס, רואים אדם ככה נשוא פנים, אני קצת מצייר את המדרש, מגיע אל המחנה, רואים אותו, מה אדוני מבקש? הוא אומר, אני רוצה להיפגש עם המצביא אספסיאנוס, אומרים לו, טוב, הוא נראה כזה מכובד וזה, אז הם מובילים אותו אל האוהל של אספסיאנוס, והוא ניגש ואומר לו, שלום עליך אדוני הקיסר. אז הוא אומר לו, אני הקיסר? אני המצביא פה של הלגיון. אתה מורד בקיסר, מגיע לך מיטה. עוד זה מדבר, וכל שעתת פרסות סוסים נשמעת, ומגיע משלחת מרומי ואומרת לו, אספסיאנוס, הסנאט, הקיסר נרצח, והסנאט בחר בך להיות הקיסר. אופס, אומר, זה נביא, זה איש אלוהים. הסיפור הזה הוא כמובן סיפור מוטיב שחוזר בעוד מדרשים ואגדות. וגם אצל יוספוס, יוספוס שאני מייחס לעצמו את אותה נבואה, ביודפת. נכון, נכון, בדיוק. לכן אני אומר שהסיפור הזה הוא סיפור מוטיב, אבל מה שחשוב לנו פה לעניין הנושא שלנו, זה ש... אז הוא אומר לו, אני רואה שאתה איש קדוש, מה תבקש? ומה אתם הייתם מבקשים? שחרר את ירושלים, איך מפה? אתה עכשיו קיסר, תעזוב. לא, מה רבן יוחנן בן זכאי מבקש? יבנה וחכמיה. תן לי יבנה וחכמיה. זאת אומרת, רבן יוחנן בן זכאי גזר את גורלה של ירושלים, לכאורה, בזה שהוא ביקש את יבנה וחכמיה. לכאורה. כן? זאת אומרת, הוא עדיף את החכמים של יבנה על פני הכהנים של ירושלים. והוא בעצם יצר את המפנה בתודעה, בעולם היהודי, בהיסטוריה היהודית, את המעבר ממנהיגות של כהנים ושל מקדש למנהיגות של תלמידי חכמים והלכה ולימוד תורה כסוג של מקדש חדש. הוא בעצם, עכשיו, כשהקימו את האוניברסיטה פה, כמובן הרבו לצטט את המדרש הזה, ולומר, הנה, תראו, כאן, אנחנו לא במקרה נמצאים פה, כאן במקום הזה הייתה ההזדמנות הראשונה שבה יהודי, מנהיג יהודי, אמר סוף למקדש, התחלה למדרש, מבית המקדש לבית המדרש. בעצם כאן, על הר הצופים, אז מה יותר מתאים מאשר פה לחזור ולהקים את המטמורפוזה הזאת שנקראת מקדש היכל החוכמה, כן?
אשר על הר ציון. כן? אז זה סוג אחד של קישור. כמובן שקישרו גם את המדרש של רבי עקיבא שמגיע מצפון, והמקום הראשון שהוא רואה את בית המקדש חרב הוא כאן, והוא אומר, הוא רואה שואלים הולכים בו. אני לא רוצה להאריך גם, אבל גם המדרש הזה, אבל בגדול, הר הצופים, הדבר המהותי שבו זה שהר ללא היסטוריה. כי אילו הייתה פה היסטוריה, אז כמובן היו פה הרבה רכישת קרקעות והקמת מבנים דתיים וכו'. זאת אומרת, הודות לזה שאתם התאמצתם ולא זכרתם מה קרה פה, כי באמת לא קרה פה כלום, ההר היה יחסית פנוי. וזה אפשר ללורד האנגלי גרי היל, שהיה מילינריסט, היה חובב תנ"ך והאמין בשיבת ציון היהודית כהתחלת דגאולה מנקודת מבטו הפרוטסטנטית, הוא רכש פה אחוזה על ראש הר הצופים ולימים מכר אותה למקימי האוניברסיטה העברית. אז זה איזשהו פתיח לנושא של איך הגענו דווקא להר הצופים. זאת אומרת, חיפשו מקום הר גבוה ובכלל שיש בו קרקע זמינה ושיש לו איזושהי סמליות מסוימת. מה, עדיין לא אמרנו את הכל לגבי הסמליות, כי השאלה היא בכל זאת מה היחס בין הר הצופים לבין מקום המקדש, כמו שהוא מכונן, כן? בחלק מהכתובים, מקום מקדשנו, ככה זה מופיע בחלק מהמכתבים, על זה אנחנו נדבר באחת התצפיות הבאות. אבל לפני שאנחנו קמים, אז שוב, מבט, אנחנו נמצאים על המורד המזרחי של כיכר הלחם, אני לא רוצה לעשות תצפית מפורטת, אבל אנחנו רואים פה את פעתי, את הכפר איסאוויה, שנמצא פה ממש מתחתנו, זה כפר שהפך לעיר, אפשר לומר, וקצת יותר רחוק אנחנו רואים את המדרגה העליונה של מדבר יהודה, את האזור של אלון, כפר אדומים, יותר רחוק אנחנו רואים את ערבות מואב, את המדרגה הנמוכה יותר של מדבר יהודה, את ערבות מואב, ואיך אומרים המדריכים, ביום של ראות טובה, אז אתם יכולים לראות פה את הרי עמון, אפשר לומר. אגב, זה לא סתם, אפשר לראות פה את רבת עמון, בצורה יפה, ומי שהיה ברבת עמון, יש שם שני מגדלי עזריאלי, כאלה שני מגדלים שחויים כאלה כהים, שרואים אותם מפה, אפשר לראות ממש בקלות את ה... כלומר, יש פה תצפית מאוד יפה, ולא לא, בכדי בחרו פה, גם הקימו פה מיד אחרי מלחמת ששת הימים, הקימו פה את המגדל של האוניברסיטה, שגם שימש כמגדל מודיעין וגם שימש כמגדל מים, לפי דרישות הכבאים, כדי שיהיה מספיק לחץ מים במקרים של שריפות, אבל בין השאר זה היה במימון חיל המודיעין, כיוון ששם ישבו אנשי מודיעין שהקשיבו לשיחות הפרטיות של המלך חוסיין בזמנו. אז יש פה ממש... מה זה מצפון לאיסאוויה? זה הגבעה הצרפתית? מה זה? מעבר לחומה? לא, זה ענתה. זה השיכונים של ענתות. רואים פה את החומה. אפשר לעשות פה תצפית מאוד מפורטת, שוב, אני לא... ארלה, הוא אמר מה... זה בסיס צבאי של משמר הגבול. הירוק? זה כבר דומה. לא, המבנים האלה בתוך כאילו מין... יש מין... מסביב? מין קיר, אפשר שאין להם. זה משמר הגבול. הוא אמר שבראות טובה רואים איפה את רבת המון. זה שטח שנמצא במחלוקת עם האמריקאים לגבי יצירת רצף בין מעלה אדומים. הנושא הגיאופוליטי הוא נושא עשיר מאוד, זה בצור, כאמור נושא לסיום. אנחנו... קודם כל רשימת המגדלים, לאורך הרכס מגדלים לצפון. שלושה מגדלים. זה שאתם מתקרחנה, אלא רק אני מציין שאנחנו רואים את חלק מהגן הבוטני, שיש לו תפקיד חשוב. בכל הסיפור הזה של עיצוב דמות האוניברסיטה העברית כמקדש לאומי חדש, אנחנו נעשה תחנה, אחרי התחנה הקרובה, אנחנו נעשה תחנה בתוך הגן הבוטני ונרחיב על סיפור הגן הבוטני. כרגע אנחנו רק חוצים אותו ועוברים לתוך בנייני האוניברסיטה. קבר אוסישקין, אתה לא מביא אותנו לקבר ניקנור?
לקבל אישור מהביטחון. רציתי לשאול את השאלה לגבי המקום שאתה מזהה את זה כהר הצופים. זאת אומרת, ה... אז ככה, אנחנו עכשיו נדבר פה איזה 10 דקות רבע שעה על התמונה, וזה רבע שעה מתוך שעה שיש לי לספר על התמונה הזאת. ואחרי זה נעשה הפסקה, כפי שהבטחתי, של 10 דקות. חפשו פה מכונות שתייה, שירותים, יש פה... ואנחנו נשוב ונתכנס בעוד בסוף ההפסקה פה, כי אנחנו חוזרים אל הגן הבוטני. אוקיי, אז אנחנו רואים פה תמונה גדולה בסדרת התמונות שאנחנו רואים במוזיאונים בעולם, באירופה, תמונה שהושקעה בה הרבה עבודה, שמתארת מה? כל הגדולים. חנוכת האונוגרפיה. אבן הפינה. רגע, נדבר אחד אחד ובהצבעה. כולכם צדקתם כנראה. מדובר פה על טקס חנוכת האוניברסיטה. בשנת 1925, באפריל 1925. והוא היה אחד מארבעה טקסי פתיחת האוניברסיטה. ובעצם העובדה שאנחנו מדברים על 4 טקסים של פתיחת האוניברסיטה, אז אפשר לומר שזה חביב על איזה אישו, זה נושא שדורש טקסים, טקסים ודת וזה, גם טקסים, זה הולך ביחד, גם נראה שהעיצוב של הטקסים הוא גם כן תואם את ההשקפה הזאת. אני בהמשך אחזור ואספר איך בחרו דווקא, איך נפלו על הר הצופים, כי אני רוצה לעשות את זה בתצפית, באחת התצפיות, אבל לאחר נבחר המקום ולאחר שנחתם החוזה בשנת 1914 עם הלורד גריי היל, שהוא הסכים למכור את השטח שלו לאוניברסיטה העברית, ברגע שה הסכם הזה נחתם, זמן קצר אחרי זה פרצה מלחמת העולם הראשונה והבריטים היו אויב, וכל התהליך הזה הופה במשך 4 שנים עד תום המלחמה, שכידוע לכם הבריטים מגיעים לארץ ישראל, למחצית ארץ ישראל, מגיעים בדצמבר 1917, לגנרל אלנבי נכנס לירושלים, ואנחנו עוד מעט חוגגים לזה יורצייט 100, כן, לאירוע הזה. והמחצית השנייה של ארץ ישראל נשארת בידי הטורקים למשך עוד כ-9 חודשים. הגבול עובר איפה? עובר פה ממש מצפון לנו. במשך כמה חודשים עובר הגבול, קרוי בשם המפורסם, גבול שתי האוג'ות. כן, ואדי אוג'ה שיורד מזרחה, וואדי אוג'ה הוא הירקון שיורד מערבה, ומצפון, אזור רמאללה, נמצאים הטורקים עם התותחים שלהם וממשיכים להפגיז את ירושלים מדי פעם, או מתחילים איזשהו מקרב חפירות מסוים במשך כמה חודשים. ואז, זאת אומרת, תזכרו שבאותה תקופה, זיכרון, טבריה, צפת, בידי הטורקים עדיין. וירושלים, שוחררה, כן? כן? עוד מעט אנחנו נחגוג פה איזשהו שחזור של כניסתו של אלנבי בשער יפו וההקראה של ההצהרה במצודה, כן? מול כנסיית המשיח הפרוטסטנטית. אז אם כן, למה אני מספר את כל זה? כי עד לאותו שלב, בעצם 4 שנים, כל ההסכם, החוזה שנחתם בין האוניברסיטה העברית לבין הלורד גריי היל, אגב במימון של נדיב לא ידוע בשם יהודה גולדברג ממוסקבה, כל העסק הזה הוקפא. אבל עוד דבר מצער שקורה באותם 4 שנים, שהלורד עצמו נפטר, אבל אל דאגה, אלמנתו הסכימה לממש את הרצון שלו לעזור לתנועה הציונית, ובשנת 1918, בתחילת 18, מגיעה לכאן משלחת ציונית שנקראת ועד הצירים בראשות חיים ויצמן, והוא מבקש
והוא מבקש מהגנרל אלנבי, שהיה מושל הצבאי באותה תקופה, הוא מבקש ממנו דבר אחד. מה הוא מבקש ממנו? לקיים טקס על הר הצופים. זה הדבר שהיה לו הכי חשוב. כלומר, הוא ביקש גם לדאוג לחיילים המשוחררים, לתת להם אדמות, אבל הוא ביקש דבר שהוא מאוד פוליטי, מאוד סמלי. אני רוצה לעשות טקס של הנחת אבני הפינה לאוניברסיטה העברית. ומתחילה התכתבות עם, עם הקבינט, עם שר המושבות וזה, ומכיוון שזה קורה חודשים ספורים אחרי מה? אחרי הצהרת בלפור, שעכשיו חגגנו לה, גם ב-2 בנובמבר, חגגנו לה 100 שנה, אז אומרים, אוקיי, אומנם הבריטים ככובש שמצווים על חוק הסטטוס קוו, זאת אומרת, אסור להם לעשות שינויים פוליטיים, אלא רק מה שנדרש, להסתכלת השטח, עד שיהיו הסכמים בינלאומיים, אבל הם בלחץ של משרד של החברים של ויצמן בלונדון, ראש הממשלה לויד ג'ורג' ובלפור, מחליטים לאשר את הקמת הטקס באופן מצומצם. חייב להיות מצומצם מפני שעדיין יש מלחמה בארץ, עדיין יש תותחים במרחק לא גדול מכאן. ואז בתתוו, בטו באב, תפרש עין ח' מניחים, עושים את טקס הנחת אבן הפינה. זה היה הטקס הראשון בעצם של, של, שמבטא, שמממש את הרעיון של האוניברסיטה כחלק מהתחייה הלאומית. עכשיו, לא הניחו אבן פינה אחת. כמה אבני פינה הניחו? 12. למה 12? 12, 10 השבטים. ונגד, איפה הניחו 12 אבנים? בתנ"ך? בגילגל. כניסה לארץ, מימוש החזקה לארץ, כוללת טקס דתי של הנחת 12 אבנים. ולכן לא במקרה בחרו ויצרו את הטקס שמניחים 12 אבנים, ובחרו 12 נציגי שבטים, שבט המורים, שבט הקצינים של החבובה, בגדוד נהגי הפרדו, בגדודים, וכל מיני נציגים, שנציגי הרבנים ונציגי אפילו הנציג הממסד הנוצרי והמוסלמי, ביקשו מכל הסקטורים להניח אבן וחרטו את האבנים, ומי שעיצב את הטקס הזה היה מרדכי בן הלל הכהן, הסופר שהיה גם במשלחת, העוזר של ויצמן, והוא מספר שהוא ביקש מסטטים יהודיים, כמו שהיה צריך להיות ככה לחדש ימינו כקדם, לסטט את 12 האבנים הללו ולחרוט את השמות, והייתה כזאת אופוריה שהוא היה ממש, מאוכזב שהסטטים האלה גם ביקשו תשלום על האבנים. במקום שהם יבקשו לתרום את האבנים או אפילו לשלם כסף תמורת זה שהם יסטטו, הם ביקשו כסף, הוא כותב בתדמה שהם ביקשו כסף על העבודה של סיטוט 12 אבני הפינה של האוניברסיטה. בקיצור, הייתה אווירה מאוד מקדשית. גם הנאום של חיים ויצמן באותו טקס, אולי אני אקריא אותו בהמשך, הוא מדבר על נשמת האומה ונשמות ארטילאיות שמסתובבות עכשיו בינינו ורוח הנבואה שמתחדשת כאן, דברים מאוד מאוד דתיים שהוא מדבר בטקס הנחת אבני הפינה לאוניברסיטה. ועוד דבר שהוא כותב בזיכרונותיו, שעשינו, הטקס התקיים אחר הצהריים וברקע שמענו את הדהוד ירי התותחים. זאת אומרת, אנחנו מדברים ממש על טקס שמתרחש סמוך לחזית. עכשיו, לא יודע אם באמת היה עידוד תותחים, אבל ברור שבאש ובדם, באש, טקס צריך להיות באש, מלווה באיזושהי אש. אז תותחים זה תפורה ראויה לטקס הקמה מחודשת של משהו, ולכן באמת זה היה הטקס הראשון. הטקס השני אחריו היה בשנת 1900, טקס פתיחת האוניברסיטה היה בשנת 1923. מה קרה בשנת 1923? זה היה ב-25, לא? זה 25, כן. אז אנחנו מדברים על 1918, ואז מתחילים בעצם להקים באחוזת בבית גרי היל את מבנה האוניברסיטה. ובשנת 1923 מגיע לכאן אורח חשוב, אלברט איינשטיין, שהיה בדרך ממסע ההרצאות
על תגליותיו ביפן, בדרך חזרה לשוויץ, אז הוא גר אז בשוויץ או בגרמניה, כן, הוא עובר בארץ ישראל, בפלסטינה אי, ומתכבד לשאת את הנאום המדעי הראשון כאן בהר הצופים. ואז הוא עושה את זה בתוך אולם מקושט וחגיגי, ואוסישקין מקבל את פניו, אומר, הנה אחרי 2000 שנה, שוב גדול בישראל, נושא כאן דברים ומשהו כזה, ושוב זה עיצוב, מי שרוצה יקרא את כל הפרטים במאמר שכתבתי על האוניברסיטה כמקדש חדש. אז זה היה טקס שהיה אד הוק לרגל הסיור שערך אלברט איינשטיין, אז באמת עוד לא היו סטודנטים בכלל. אתה צריך לזכור שבשלב הראשון האוניברסיטה דיברו על מכון, כמו מכון ויצמן, לא פקולטות של תואר ראשון וזה, אלא בעיקר מחקרים, אוניברסיטה מחקרית, עבודות דוקטור ומעלה, אבל כמובן היה ויכוח, אמרו צריך גם סטודנטים, אז האוניברסיטה מתחילה כמכון ועוברת להיות אוניברסיטה של פקולטות. ובאמת הלימודים באופן פורמלי נפתחים בחנוכה של שנת תף ריש, בחנוכה של שנת תף ריש, תף ריש פה, תף ריש פה, 1925. ואולי אני אקריא עוד משפט קטן שכותב חיים נחמן ביאליק, כשפותחים את המכון למדעי היהדות ומתחילים ללמוד, תראו איך הוא מגדיר את זה. ברגע זה הדליק עם ישראל על הר הצופים את הנר הראשון לחנוכת חיי רוחו. היום תבוא הבשורה אל כל תפוצות ישראל באשר הם, כי היתד הראשונה לבניין ירושלים של מעלה נתקעה ולא תמוש עוד. אז הוא מוסיף, גדול תלמוד תורה יותר מבניין בית המקדש, גדול תלמיד חכם יותר מכהן גדול. כן? ומאלה ואלה ייבנה ויקונן בית חיינו, כי אתה אדוני באש הצטת ובאש אתה עתיד לבנותה. זאת אומרת, אנחנו רואים פה אנשים... שמי זה? ביאליק. ביאליק בטקס פתיחת המכון למדעי היהדות. תראו איזה סוג של מטאפורות ואיזה סוג של אווירה מקדשית מנסים להשרות פה בסיפור הזה. הוא היה תלמיד ישיבה. אבל אין ספק שאת... מה? הוא היה תלמיד ישיבה בעצם. ודאי שהוא הכיר את המקורות, אבל זה שהוא חיבר אותם לאוניברסיטה שהיא לכאורה מכון מחקרי הכי אתאיסטי שיכול להיות, זה היופי של החיבור הזה שבין האוניברסיטה למקדש. שמעתם על המושג רוטט? סליחה, רק זה עוד 24, לא? זה לא דצמבר, זה אם זה חנוכה, זה סוף 24. חנוכה, סוף 24. אה, זה התמונה. אבל, ואז באמת התחילו הלימודים באופן פורמלי. ובכל אופן, הטקס הרשמי של פטירת האוניברסיטה מתרחש חצי שנה אחרי זה, באפריל 1925. למה דחו את הטקס בחצי שנה? ולא עשו אותו אז? משום... רוטט. עכשיו כולם ביחד מעבירים לרוטט? זה מפריע למרצה. זה מוציא אותי מריכוז, אני שוכח את החומר. אני אבוא לי לכולם. סמסטר א' התחיל אחרי סוכות. לא, סמסטר א' התחיל, לא, התחילו באמת במתי שהתחילו, באוקטובר. אבל למה את הטקס דוחים? כי אורח הכבוד של הטקס שניצב פה לפניכם, כן, יכול היה להגיע רק באפריל 1925. אז סביב דמותו והכבוד שרצו להעניק לו, אז תפרו את כל הטקס שאתם רואים פה לזין בניסן תפרש פה, הראשון באפריל 1925. תכף נדבר על כל שאר האנשים, אבל כאן אתם רואים, יכולים לראות את הטקס, וכפי שהוא צויר על ידי צייר יהודי מפולין שגדל, שהתפטר בפריז, ששמו לאופולד פיליחובסקי. וכאן אני יכול לדבר על שני דברים בעצם, אני יכול לדבר על הטקס עצמו, ואני יכול לדבר על תולדות הציור של הטקס. הציור יותר מעניין. כן, הציור של הטקס זה סיפור מעניין אחד, והטקס עצמו זה סיפור הרבה יותר או לא פחות מעניין.
אז אולי באמת נתחיל מהצייר, אז באמת שמו לאופולד פיליחובסקי. הוא לא מהמפורסמים שבציירים, אבל הוא צייר הרבה ציורים, הוא מוזכר בכל מיני אנציקלופדיות לציור. והוא היה, כאמור, נולד בפולין, אבל כשהוא התחיל ללמוד ציור, הוא הגיע אל המקום איפה שצריך ללמוד ציור באמת, בפריז, שם הבונטון של הציור. והוא היה ציוני, וכשהוא שמע על טקס חנוכת פתיחת האוניברסיטה, הוא הגיע לירושלים, והרבה, כמו הרבה אורחים שהגיעו מחוץ, מחול לירושלים, הוא מגיע לירושלים, יושב ומצייר את ה... יושב ומשתתף בטקס ומצייר את הציור. עכשיו, אתם מסתכלים, הציור הזה נראה לכם ציור ריאליסטי או דמיוני? אם בית חולים הדסה היה קיים, אז ריאליסטי, לא, כי יש פה אחיות. לא, בית חולים היה קיים, אבל הוא לא היה בהר הצופים. הוא היה קיים ברחוב הנביאים. לא, יש גם כל מיני אנשים מכל העולם. ב-1925 בית חולים הדסה קיים, אבל הוא לא קיים בהר הצופים. שחזור של צינור שחור לבן. אוקיי, אז תראו, מסתבר שהציור הזה הוא כל כך דומה לצילומים של אירוע שהיו כאלה שטענו שבכלל לאופולד פיליחובסקי לא הגיע לפה באמת, לא פשוט להגיע במיוחד בשביל הטקס הזה, אלא הוא רק צייר על סמך צילום, אבל הוא אמר, מה פתאום, אני הייתי פה, הנה, אפילו אתם יכולים לראות אותי בציור. זאת אומרת, זאת ההוכחה הכי טובה, כמובן, שהוא היה בטקס, ולא רק שהוא נמצא פה, אלא גם אשתו, שיושבת פה מאחורה. ושם זה לא ביאליק מעליו? מעליו, לא ביאליק. לא, ביאליק תכף מעליו. בכל אופן, כאן רואים אותו יושב ומצייר סקיצה, כמובן שאת הציור הזה לקח לו שנתיים לצייר. הוא חזר לפריז, ושם הוא עבד על הציור הגדול. על סמך הסקיצה הזאת שהוא צייר תוך כדי הטקס, ונתן את הציור הזה מתנה לאוניברסיטה העברית. היא הייתה תלויה פה באוניברסיטה העברית.